בדור הזה לא היה כדוגמתו מאז שקמה המדינה, שקמים עלינו לכלותנו. ולנו יש את הזכות להיות מגיני עם ישראל בארץ ישראל, בחג חירות ישראל, אלא אנחנו גם נפרק לאיראן את הצורה, ואנחנו נלחמים עכשיו משמעותית בלבנון, ואנחנו משיגים הישגים מבצעיים בלתי רגילים. אני מאחל שכל נער בעם ישראל היה חופשי כמוכם. רוצה להגיד לכם שאני אוהב אתכם, ואני גאה בכם, ואני חושב שמה שאתם עושים הוא מעשה בלתי רגיל. אני כמג"ד מסתכל, אני אומר איזה זכות לפקד עליכם, להיות אזרח במדינת ישראל שאלו בניו. יש עוד מדרגה, להיות חייל לוחם בגדוד נצח יהודה. אבל יש לנו זכות שניתנה לנו בדור שלנו לקיים את ההגדה כמו שרק אנחנו יכולים לקיים אותה.